כן, שלום, אז היום אני רוצה להראות דוגמה של איך מתגוננים מ-IP spoofing attacks בסביבת לינוקס. אנחנו נעשה שימוש ב-IP tables, שזה firewall מוכר מאוד. IP tables זה firewall שיש לו הרבה מאוד יכולות, הוא stateful firewall, הוא תומך בכל מיני סוגים של stateful, תלוי כמובן מודולים. stateful הכוונה זה שאם אני נגיד עושה ping request מהרשת הפנימית שלי, אוקיי? החוצה, נגיד ל-www.wala.co.il, והריפליי שלי חוזר, אז הריפליי למעשה הוא משייך אותו לאותו request, לאותו connection שכבר קיים, ומאפשר לו גישה בלי להעביר אותו את כל הרולס שקיימים. אז זה למעשה, מה זה למעשה stateful? מה זה stateful? אני רוצה להראות כמה דברים, יש לי פה עוד איזה שקף שהכנתי לגבי איך עובד IP tables פחות או יותר. אז למעשה זה שרטוט של הדיפולט, הדברים החשובים ב-IP tables. IP table תומך, יש מה שנקרא, יש לו טבלאות ויש לו צ'יינים. אז טבלאות לדוגמה זה למעשה הנאט, פילטר, יש לו ל-connection tracking, לכל מיני מודולים. למעשה הטבלאות זה למעשה, טבלה זה למעשה גישה למודול, לדרייבר. אוקיי, אז אם אני אומר, אני מגדיר צ'יין כלשהו, נגיד input chain בתוך פילטר, אז כל הרולים למעשה יהיו בה, יטופלו על ידי המודול בזיכרון של אותו טבלה. מה שחשוב באמת להבין זה נושא יותר הצ'יינים. הנושא של הצ'יינים הוא באמת יותר חשוב. למעשה אנחנו רואים פה שרטוט של מה קורה כאשר פקט מגיע מבחוץ, שהוא מגיע מפה, איפה שאתם רואים את החץ, מהצד השמאלי. אז אנחנו מקבלים, למעשה מי שמקבל אותו זה ה-NAT table, ה-pre-routing chain ב-NAT table, ב-NAT module, driver אפשר לקרוא לזה מי שמכיר. למה הוא הראשון? בגלל שפה אנחנו נרצה לבצע, אם לדוגמה יש לנו איזה שרת web שעשינו לו publish לכתובת חיצונית, והמשתמשים מבחוץ מכירים אותו בתור כתובת חיצונית, אבל הוא נמצא אצלי נגיד ב-DMZ, אוקיי? אז אנחנו רוצים למעשה לעשות pre-routing, להחליף את ה-Destination IP ב-Destination IP שנמצא ב-DMZ, לפני שאנחנו עושים את ההחלטת ראוטינג. החלטה של הראוטינג זה לומר לאיפה לשלוח את הפקט, וכדי לדעת לאיפה לשלוח אותו, אני צריך קודם כל להחליף את ה-Destination IP כדי שאני אשלח אותו למקום הנכון. אוקיי, אז זה שני החלקים האלה. פילטר, האינפוט למעשה הוא בא לידי ביטוי רק אם מישהו עושה נגיד פינג או פינג, פינג או כל שירות אחר או SSH מבחוץ ל-firewall, ישירות ל-firewall. ואז זה עובר דרך הפילטר הזה של האינפוט. כמובן שהוא הוא לא צריך לעבור פה את הפרי-ראוטינג, הוא למעשה לא יוגדר לו פרי-ראוטינג, ואז הראוטינג אלגוריתם למעשה שולח אותו ל-firewall socket, שזה למעשה socket שהוא נמצא ב-user mode, user space, זה לא חלק מהקרנל, זה לא חלק מה-net filter, ובסך הכל אני אומר פה זה socket שנמצא process שמקבל את הבקשות TCP-IP, ונגיד אם קיבל IP אז הוא מחזיר בחזרה, TCP-IP stack. הלאה, forward למעשה זה כל הפקטים שמגיעים מבחוץ והם לא ישירות ל-IP של ה-firewall, אוקיי? הם תעבורה שהם לשרתים מאחורי ה-firewall, שהם בתוך הפנימיים שלי, בתוך הארגון שלי, שרתים ברשת האינטרנל. למעשה עוברים דרך הפילטר הזה של ה-forward, ופה אני יכול לעשות החלטות מה עובר, מה לא. פילטר של האוטפוט למעשה זה כאשר הפיירוול מתוך המחשב של הפיירוול, השרת של הפיירוול, אני עושה פינג או מריץ פקודות SSH או מה שלא יהיה, זה עובר דרך הפילטר של האוטפוט, ופה אני יכול לסנן אם אני לדוגמה לא רוצה שמהפיירוול אני אעשה פינג או SSH, אז אני מפלטר את זה פה. והתיבה האחרונה זה למעשה NAT, חוזרים לטבלת NAT לפוסט ראוטינג צ'יין, שזה למעשה מתבצע ממש לפני שהפקט עולה על הווייר, עולה על החוט, על הכבל. ופה אנחנו עושים למעשה, מסתירים את הכתובת source שלנו,
ראוטינג, זאת אומרת, כי זה היה בכתובת destination. פה אנחנו משנים את הכתובת source, זאת אומרת הכתובת שלנו, אנחנו מסתירים את השרתים שלנו מפני האינטרנט, שבאינטרנט לא ידעו מה הכתובות הפנימיות שלנו, וגם כמובן אם הכתובות שלנו הן פנימיות, RFC1918, הם לא יכולים להיות ראוטבל, אז אנחנו צריכים להסתיר את זה מפני הרשת החיצונית. אז זהו, אז אני חושב שזה הסבר ממצה לנושא של IP tables. עכשיו יש לי פה את הטבלה של הטופולוגי של הניסיון של הניסוי. אנחנו רוצים למעשה נתמקד ב-IP spoofing, defending IP spoofing. ה-backtrack למעשה זה מכונה שקוראים לה מכונת תקיפה, זה מכונה שבעיקרון מה שהיא מכילה, מכונת לינוקס, שמכינה הרבה כלים בצורה מסודרת, מאורגנת, ומקלה מאוד על מי שרוצה, כמובן אני לא מסתכל על הצד השלילי, אלא על נושא של penetration testing, white hacker וכל הדברים האלה. אז ה-Linux IP Table שלנו לזה יהיה למעשה ה-firewall, שפה אנחנו נשים את ההגנה, והשרת שלנו שאנחנו רוצים להגיע אליו, זה ה-Windows 7, ושמתי עליו גם sniffer, network monitor, כדי להראות את הדברים. אז אוקיי, אז מה שאני למעשה רוצה, הסוג של התקיפה, למעשה אקו IP spoofing היא משמשת בעיקר ל-denial of service. אוקיי, היא לא בעיקר, היא לא כך משמשת לתפיסת hijack של session או של connection, hijack connection. אוקיי? בשביל לעשות hijack connection אנחנו צריכים לנחש את ה-sync ו-knowledge numbers, אוקיי? וזה לא קל בשרתים החדשים שהם עושים את זה, סליחה, בצורה רנדומלית. מאוד מאוד לא קל לעשות את זה. בשרתים ישנים, שהכל היה, אפשר היה לחזות מראש את ה-connection מאיזה מספר הוא מתחיל, אז connection ID מתחיל, אז היה אפשר למעשה לנחש ולנסות להצטרף ל-connection תוך כדי, אחרי שהוא התחיל. אוקיי, אז בעיקרון הוא משמש אותנו ל-denial of service בזה שאם אני עושה spoofed, נגיד, אם אני עושה פינג רגיל, פינג רגיל, אז למעשה הוא יוצא עם כתובת 10.0.0.214, ואם הפיירוול מאפשר את זה, אז פה בווינדוס 7 הראו שפקט הגיע עם סורס 10.0.0.214, ויש שירותים שאומרים, טוב, 10.0.0.214, אני לא מאפשר לו לגשת לשירותים, על פי הסורס IP. כמו שאמרתי בסרטון של סיסקו, דפנדן ספופן עם ציוד סיסקו, אז למעשה הרבה שירותים פנימיים בתוך הרשת הפנימית הם למעשה המגננה שלהם היום היא כמובן יותר טוב, השתפר, אבל לפעמים המגננה פה היא קלה יותר, כיוון שחושבים שמוגנים יותר מבפנים, אבל למעשה בפנים צריך לא פחות להתגונן, כיוון שיש כל מיני מקרים של עובדים שרוצים לרגל, והיו מקרים כאלה, צריך לקחת את זה בחשבון ולא להפקיר את הרשת הפנימית. בכל מקרה, מה שאני רוצה זה לבדוק, לחסום מי שיעשה ספופין, יסתיר את הכתובת האמיתית שלו וישים כתובת פנימית, 192-168 משהו, הוא למעשה מנחש ואומר שקרוב לוודאי שבתוך הארגון משתמשים בנגיד 192-168 משהו. אוקיי, אז בוא נלך לדוגמה ונראה את זה. זה ה-Linux Firewall. אוקיי, אז טוב, יש עוד זמן. פה אנחנו רואים שהטבלה היא ריקה, אוקיי? אפשר לעשות לזה מינוס פלאש, לנקות אותה, אם היא לא נקייה, כדי להתחיל עם קלין, דוגמה נקייה. אז זה הפיירוול, ואנחנו נוסיף רולים עוד מעט. זה הלינוקס פיירוול. בואו נלך פה לשרתים מאחורה. זה הבקטרק משין, כוללת פה הרבה כלים, אצ'פינג, אין מאפ, הרבה מאוד כלים מכל הסוגים, מטאספלויט
ואנחנו נעבור על רבים מהם בהמשך. אז זה למעשה התחנה שממנה אני כאילו יוציא את את הספופין למעשה טק. ובוא נלך למכונה השנייה, מכונת הווינדוס 7, שלמעשה היא מריצה, היא בסך הכל ווינדוס 7 עם כתובת 192.168.1.1, ולמעשה היא מריצה סניפר שיהיה אפשר לראות את הדברים יותר ברור. אוקיי, אז למעשה אנחנו עכשיו נוסיף rules, אז אוקיי, יש פה כמה rules שאני כבר הכנתי ואני מיד אסביר עליהם. אוקיי, rule הראשון, IP tables, זה הפקודה, מינוס A add ל-chain forward, forward chain אני מזכיר, זה כל התעבורה, איפה הסרטוט? כל התעבורה, זה הפילטר הזה למעשה. פילטר forward, אמר כמו שאני מזכיר, כל התעבורה שהיא לא מיועדת מבחוץ, שהיא לא מיועדת לפיירוול עצמו. אז למי אני רוצה? אני רוצה לכל התעבורה שמגיעה לווינדוס 7, שהיא מאחורי הפיירוול. יפה, באיזה אינטרפס? האינטרפס שלנו פה זה בונד 0, בונד 0 זה אינטרפס לוגי שמאגד. ואני עשיתי כמה סרטונים על לינוקס בונדין, אפשר לראות, אבל זה אינטרפס לצורך העניין. מינוס אינפוט, מה שנכנס בבונד 0, כל מה שהסורס נטוורק שלו זה 192.168.16, כל מה שמתחיל ב-192.168, ומה תעשה את זה? ג'אמפ ל-Log, Target, אוקיי, שזה לצורך העניין ה-Varlog Messages, ה-Syslog שלנו כאן. במכונה, ותרשום שנוכל לזהות ספוף פקט. Enter. עוד רול נוסף, זה למעשה רול שרק מדפיס לי לתוך הלוג. אוקיי, זה מה שהוא עושה, הוא עושה בדיוק מה שאני אומר לו, לא יותר. ורול נוסף, שהוא בדיוק מטפל, כל חלק הזה הוא מובן, זה מה שהסברתי. ומינוס ג'אמפ, הפעם דרופ, הוא שולח את זה לדרופ טארגט, שלמעשה אנחנו יכולים גם עם הטארגט, אם אנחנו עושים לטארגט, אם הוא שולח גם unreachable reply, או, ואנחנו נראה את זה בהמשך, כל מיני הודעות, או שהוא פשוט שקט, לא מגיב. זה דרך אגב כל מיני שיטות שאנחנו נראה ב-NMAP אחר כך, מתי אנחנו מניחים שיש firewall או אין firewall, כי חלק מה... בדיקה לפני penetration testing זה לראות איזה סוג, להכיר את הנטוורק ואיזה סוג, במיוחד איזה סוג ציוד יש בדרך להכשיל אותי. אז יש כל מיני בדיקות כאלה שנציג אותן בהמשך. Enter. בואו נראה מה הוספנו. אז הוספנו למעשה את השני רולים האלה, וזה אמור למנוע ממני לעשות דרופ ולהדפיס ללוג. כל מה שהסור שלו הוא עם 192.168 ולא מיועד לפיירוול, זאת אומרת לווינדוס 7. עכשיו בוא נלך קודם כל לווינדוס 7 ונעשה סטארט פה. מי שלא מכיר קפצ'ר סטינג, אני כרגע לוקד רק את ה-local area connection, אתם רואים שלה רק האינטרפס של ה-192, לא צריך סתם תעבורה מיותרת לתפוס, רק את התעבורה הנכונה, קצת השרתים כבדים כבר, אבל אנחנו נספיק לנו דוגמה. סטארט, ואנחנו רואים פה פקטס קפצ'רד, למטה אתם רואים קפצ'רד, ואנחנו רואים, בואו נגרור את זה קצת ימינה, פה אנחנו רואים other traffic, זאת אומרת לא traffic שמיועדת אליי. אנחנו קודם כל רגע לא הגדרנו פילטר, בואו נוסיף פה פילטר ובואו נראה את הפילטר. apply filter, איך אנחנו, אתם רואים יש פה את ה-my traffic, בואו נראה my traffic. כל מה ש-192.168.1.1, לא ראיתי איך מגדירים את הפילטר, הוא היה כבר מוגדר, בעיקרון הלכתי לפה. אוקיי, פילטר, display, ופה,
אתה יכול לעשות פילטר היסטורי, לואוד פילטר בעיקרון בהתחלה, וסטנדרט פילטרס, אדרסס, ו-IPv4 אדרסס, ופה אוקיי, ופה אני מציין, אתם רואים איזה כתובות אני רוצה שיעשה להם פילטר. אז אני יכול להגיד לו, הוא אומר show traffic to or from הכתובת הזאת, בוא נגיד מספיק לי כל מה שאני שולח או מקבל מה PC שלי, ואני עושה לזה apply. אוקיי, וזה מה שאנחנו רואים פה בצד. אתם רואים טראפיק שקשור, זה ה-My טראפיק. כל מה שמתחת טראפיק זה טראפיק שקשור ל-192.168.1.1. טוב, בואו אני סוגר את החלון של הדיספליי פילטר שמכביד עלינו. אוקיי, וחוזר בחזרה לתחנת תקיפה. עכשיו פה אנחנו רואים כל מיני טראפיק שהוא לא קשור למכונה. המכונה שלי היא 10.0.0.214 של הפילטר, או 213, בואו נראה. אני עושה פה if config, אתם רואים יש 0.0.214, תחליטו מה או 213, זאת אומרת כל טראפיק שאני אראה מזה או מזה, אפילו אפשר בוא נוריד קונקשן אחד, בוא נגיד נוריד את אינטרנט אחד, אוקיי, אז עכשיו למעשה, כל מה שמגיע מ-213, אני יודע שזה טראפיק שלי. אז בואו נעשה פינג רגיל. 10.0.0.200, סליחה. טוב, אני לא הראיתי עוד משהו, איך הכנתי את ה-IP table, זה היה שם עוד איזה משהו שצריך להראות. טוב, אני אמשיך גם בסרטון הבא.